פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. מוישי ואני מכירים כבר כמה עשורים טובים. למעשה, מאז שאני זוכר את עצמי, שיחקנו יחד, גדלנו יחד, וגם למדנו יחד בבית הספר, אלא שבנסיבות החיים הדרכים שלנו נפרדו, אבל עד היום אני פוגש אותו כשאנחנו מתארחים בשבתות אצל ההורים שלי. למוישי יש לב זהב, ולכן מדי שבת כשהוא חוזר הביתה מבית הכנסת, הוא נכנס לאחל להורים שלי שבת שלום ולשאול בשלומם, וכך קרה גם השבת. אחרי שמוישי התעניין בשלומנו, ואחרי שסיפרתי לו על הביקוש הגובר ליהדות בעקבות המלחמה, מוישי חייך ואמר שאת ההתעוררות הרוחנית שפוקדת את עם ישראל, הוא פוגש גם בלי הסיפורים שלי. ואתה יודע מה, אהרון? יש לי סיפור בדיוק בשבילך. אמיתי, שאלתי אותו? בטח אמיתי, אמר לי מוישי, בשביל סיפורים לא אמיתיים אתה צריך אותי. סיפורים לא אמיתיים אתה יכול להמציא גם לבד, אז למה אתה שואל אותי אם הוא אמיתי? כי אני משתדל, אמרתי לו, לא לספר סיפורים שלא באמת קרו. זה נכון שבסיפורים לא אמיתיים יש מעלה שאין בסיפורים אמיתיים, כי בסיפורים לא אמיתיים הם בדרך כלל הרבה יותר גמישים, וגם אפשר לעצב אותם בחופשיות, ואפילו לייצר להם סיום מושלם, מה שלא תמיד קורה בסיפורים אמיתיים. אבל בסיפורים לא אמיתיים יש גם חיסרון. הם פשוט לא קרו, וכשאתה מספר בהרצאה סיפור שלא קרה וזה מתברר, כבר לא מאמינים לך, ואם איבדת את האמינות, מוישי, אז מה נשאר לך? אני יודע, אמר לי מוישי, הסיפור אמיתי לגמרי, לכן שמרתי אותו בשבילך, כי סיפורים אמיתיים אין הרבה, ועד שמגיע אחד כזה, שומרים אותו בשביל חברים טובים. אבל אתה יודע מה, אהרון? אם אתה רוצה להיות בטוח שהסיפור אמיתי, תתקשר לאבא שלי. אתה הרי מכיר אותו, הוא בחיים לא יוצא מהפה משהו לא אמיתי. אבא שלי מנקה כל סיפור ממה שלא בטוח שהוא אמיתי בו, גם אם הוא הופך את הסיפור להרבה יותר צבעוני. אז ככה, אהרון, ככה סיפר לי מוישי בשבת. יש לי בן דוד, או יותר נכון, כדי שיהיה מדויק, בן של בת דודה. סבא שלו היה חבר קיבוץ של השומר הצעיר, שהוקם על ידי נוער חלוצי שעלה מרוסיה, שכמו שאתה מבין, לא היו הכי דתיים. וגם אמא שלו גדלה שם, ולכן גם היא לא הייתה הכי דתייה, ולכן גם הוא לא הכי דתי. אלא שכעת הוא משרת אהרון במילואים בעזה, והשבוע הוא התקשר אליי והתחנן שישלח לו חבילה של ציציות. ובשביל מה אתה צריך כל כך הרבה ציציות? שאלתי אותו. ציצית צריך רק אחת, לא? הוא ממש כעס, הבן שלה בדודה. מה זאת אומרת, מוישי? הוא אמר לי, מה, נראה לך שאני לבד פה? שמעת פעם על ערך הרעות? כל הפלוגה דורשת ציציות, מוישי, אף אחד לא מוותר. אז אל תהיה קמצן ותשלח חבילה. הבנת למה אני לא צריך אותך כדי לדעת שיש התעוררות בעם ישראל? אמר לי מוישי, כי פגשתי אותה בעצמי. אם בן של קיבוצניק מתקשר באמצע מלחמה לבקש ציציות, זה אומר, אהרון, שכנראה אוטוטו המשיח כאן. זה יפה, אמרתי לו, אבל איפה פה בדיוק הסיפור? את זה אמר לי מוישי, תשאל את אבא שלי, הוא מכיר את הפרטים הרבה יותר טוב ממני, ורק שתדע שאם קיבוצניק, בן של קיבוצניק, בת של קיבוצניק מבקש ציצית, כנראה שיש מאחורי זה סיפור. יומיים אחר כך התקשרתי לאבא שלו, וכך הוא סיפר לי. בנצי, אמר לי אבא של מוישי, היה אח של אשתי, הוא למד בישיבת פוניבז' בבני ברק, והיה תלמיד קרוב מאוד למשגיח הרוחני בישיבה, הרב אליהו דסלר, זכר צדיק לברכה, וגם לחזון איש. אחרי שהרב דסלר נפטר, בנצי עבר משבר לא פשוט. הרב היה לו כמו אבא, והוא לא מצא לו מחליף, וזה שבר אותו. וכמו שאתה יודע, אהרון, באותם ימים, האווירה במדינת ישראל לא הייתה דתית במיוחד, והאחים של בנצי שכבר התגייסו לצבא לא היו דתיים, וכך בנצי מצא את עצמו גם משרת בצבא. כשהשירות הסתיים, בנצי פגש את אשתו שהייתה בת קיבוץ, וכשהם התחתנו, הם החליטו להקים את הבית שלהם בקיבוץ שבו גרים ההורים שלה. קיבוצים באותם ימים, אהרון, לא היו כמו הקיבוצים של היום. אז, אהרון, היו אידיאליים, הייתה שיטה. הדבר היחיד שהיית יכול להיות בטוח שאין בקיבוץ של השומר הצעיר, זו יהדות, ושם הם בחרו לחיות. אלא שלמרות הכל, בנצי לא היה קיבוצניק מלידה. מי שלמד אצל הרב דסלר, אהרון, גם אם הוא מחליט לא לקיים מצוות, הוא לא נהיה כופר גם אם הוא מאוד רוצה, הוא נשאר דתי, רק הוא לא מקיים מצוות. ולכן באחד הימים,
בנצי התקשר אליי וביקש שאשלח לו תפילין שאותם הוא הניח בקיבוץ בלי שאף אחד ידע. ואז פרצה מלחמת יום כיפור, ובגלל שבקיבוץ ידעו שחלק גדול מהחברים יגויסו למילואים, ובגלל שהקיבוץ גם היה קרוב לחזית, החברים התכנסו בחדר האוכל של הקיבוץ כדי לדון במצב ולקבל החלטות. כל אחד מהחברים, אמר לי אבא של מוישי, אמר את מה שהיה לו לומר, וכשהגיע התור של בנצי, הוא קם ודפק על השולחן, וכך הוא אמר, יש לי בבית זוג תפילין. איך שהוא אמר את המשפט הזה, אהרון, הסתרר שקט. תפילין, חוצפן, כאן בקיבוץ תפילין. כולם תקעו בו עיניים כועסות, אבל בני לא מצמץ. כן, הוא אמר, יש לי תפילין, תרצו או לא תרצו. ולא רק זה, אלא שאני מבטיח כאן לכולם, שמי שיתגייס, אם הוא יניח את התפילין שלי, הוא יחזור מהמלחמה לשלום. אין לך מושג, אהרון, מה קרה שם? הייתה מהומה שחבל על הזמן. תבין, בקיבוץ של השומר הצעיר באותם ימים, להגיד משפט כמו זה, זה בערך כמו להציע למישהו ממאה השערים לחלל שבת, רק הפוך. אנשים קמו, צעקו, כמעט שכחו שיש מלחמה. תחזור בך, הם אמרו לו, מי אתה שתבטיח הבטחות כאלה? סוס טרויאני, אתה לא יקום ולא יהיה בקיבוץ שלנו, לא יניחו תפילין. אבל כמו שסיפרתי לך, בנצי לא התרגש. הוא הרי תלמיד של הרב דסלר, והוא למד שחוץ מלאמת לא עושים חשבון לאף אחד. אני לא חוזר בי, הוא אמר, ולא כלום. לא רק שאני לא חוזר בי, אני אומר שוב, מי שיבוא אליי ויניח את התפילין, יחזור לשלום מהמלחמה. בקיצור, אהרון, הישיבה התפוצצה. ואז, בהתגנבות יחידים, כמו שתיאר זאת בנצי מאוחר יותר, כולם הגיעו. אחד אחד הם באו, בשקט בשקט, כל הכופרים באו להניח תפילין, ורק התחננו בפני בנצי, שאף אחד לא ידע מה הם צריכים, שבסוף עוד יגידו שבגלל המלחמה הם נהיו כופרים באידיאל הקיבוצי. כולם הגיעו, סיפר בנצי לאבא של מוישי. כולם, חוץ משלושה. נו, שאלתי אותו, ומה קרה בסוף? באמת הם חזרו? כולם חזרו בריאים ושלמים, אהרון. כולם. רגע, אמרתי לו, אבל מה עם השלושה שלא הניחו? ואז אבא של מוישי שתק. למה? כי אבא של מוישי הוא בן אדם מאוד מאוד רגיש, ולכן בוערת בו אהבת ישראל גדולה, למרות שהוא מנסה להראות שהוא קר וענייני. כולם חזרו, אהרון, אמר לי אבא של מוישי בעיניים עצובות, כולם, חוץ מהשלושה. שמעתי את זה מבנצי, מילה במילה. עכשיו אתה מבין, אהרון, למה הנכד שלו מתקשר לבקש ציציות ממוישי? כי אם זה סבא שלך, כנראה שגם אתה כזה, גם עם 3 דורות, התחנכת אחרת. תגיד, ושאלת אותו מה גרם לו לומר את מה שהוא אמר, הרי אפילו אדמו"ר רציני לא מבטיח דברים כאלה. ומה היה קורה אם חס ושלום התוצאה הייתה שונה, זה לא סיכון, לא יכול להיות חילול השם? ועוד איך ששאלתי אותו, אמר לי אבא של מוישה, אתה הרי מכיר אותי, אני לא ממש מתחבר לדברים האלה, ולכן כששאלתי אותו, הוא אמר שהוא באמת לא יודע מה גרם לו לומר את זה. ככה הרגשתי, הוא אמר לי, ואת מה שהרגשתי, אמרתי. נו, ואיך אתה מסביר את זה? שאלתי אותו. איך מי ששנה ופרש מתנהג ככה? פשוט מאוד, אמר לי אבא של מוישה, מי שלמד תורה בילדותו, מי שהגירסא דיינקותא שלו היא התורה של הרב דסלר, לא יכול לכבות את האהבה, ולכן גם אם הוא ישפוך עליה הרבה מים של כפירה, האש הזאת תמשיך לבעור, לא דור אחד וגם לא 2, 3, ויש לכך ראיה גם מפרשת השבוע. בפרשת וישלח, כשיעקב אבינו חוזר מחרן ומתכונן לפגישה עם עשיו, התורה מתארת את ההכנות שלו למפגש, שנאמר, ויקום בלילה הוא ויקח את 2 נשיו ואת 2 שפחותיו ואת 11 ילדיו ויעבור את מעבר יבוק. ועל זה שואלים חז"ל, ודינה היכן הייתה? הרי היו ליעקב 12 ילדים, ומדוע התורה מציינת רק 11? למה היא לא מזכירה את דינה? וחז"ל משיבים במדרש, היכן הייתה? נתנה בתיבה ונעל בפניה שלא ייתן בה עשיו עיניו, ולכך נענש יעקב שמנעה מאחיו שמא תחזירנו למוטב, ונפלה ביד שכם. במדרש הזה שמביא רש"י הוא מבקש להסביר
שיעקב החביא את דינה בגלל שהוא פחד מעשיו, הוא דאג שמא עשיו ירצה לשאת את דינה לאישה, לכן הוא החביא אותה, כי הוא לא רצה שהאח הרשע שלו יתחתן איתה. לכן מופיעים בפסוק רק 11 ילדים ולא 12, כי הוא החביא אותה. אלה חברים שבהמשך, חז"ל אומרים במדרש שלמרות שנראה שיעקב נהג כראוי, הוא בכל זאת נענש על כך ובחומרה רבה, וזהו שאמרו חכמינו, ולכן נענש יעקב, שמנעה מאחיו, שמא תחזירנו למוטב, ונפלה ביד שכם. במילים האלה חז"ל מבליעים שאלה. איך ייתכן שאבא שמגן על הבת שלו שלא תתחתן עם האח הרשע שלו, בסופו של דבר תיפול בידיים של רשע אחר? מה, זו תורה וזו שכרה? ועל כך הם משיבים. שמנעה מאחיו, שמא תחזירנו למוטב. אם יעקב היה נותן את ביתו לאחיו ועשיו, אומרים חז"ל, יכול להיות, והיא הייתה מצליחה לשנות את דרכיו, אלא שכאן עולה שאלה חדשה. ממי דורשים לעשות מעשה כזה? איזה אבא יסכים שהבת שלו תתחתן עם רשע שאולי תחזיר אותו בתשובה? וחוץ מזה, אם זה רק שמא, למה יעקב צריך להסתכן? זו הבת שלו. מי לא רוצה בשביל הבת שלו את הכי טוב? והתשובה פשוטה. אם היה עשיו הרשע, רשע כמו שכם בן חמור, יעקב לא היה נדרש לתת לו את ביתו. אבל עשיו גדל והתחנך בבית של יצחק, והגרסא דינקותא של עשיו הייתה דומה לזו של יעקב, ולכן כשעשיו שמע שאת הברכות יצחק נתן ליעקב, הוא זעק זעקה גדולה ומרה. למה? כי בתור ילד שגדל בבית של יצחק, הוא הכיר היטב את הכוח של הברכות, ואת זה יעקב ידע. לכן הייתה עליו תביעה, כי היה לו מקום לחשוב, להרער, אולי דינה ביתו תשיב את אחיו בתשובה. אתה הרי יודע שהגרסא דינקותא של עשיו זהה לשלך, ואתה הרי יודע שלמרות הרשעות שלו הניצוץ הרוחני לא קבע בו, ולכן אולי ביחד עם הצדקות של דינה, עשיו היה חוזר בתשובה ומתעורר. אז למה אתה מחביא אותה? לא שביקשו ממך לתת לו אותה לאישה, אבל למה להחביא? לכן הוא נענש. בדברים האלה חז"ל מלמדים שיעקב באמת לא נדרש לתת את דינה לעשיו. הוא הרי רשע, אבל מצד שני גם לא להחביא אותה. למה לא? כי לעשיו הייתה גרסא דינקותא, והתורה מבקשת ללמד שמי שזכה לגרסא דינקותא של תורה, יש לו סיכוי לשוב בתשובה גם אם הוא עשיו הרשע. עובדה. אדם יכול לעזוב את התורה, לחצוב בורות נשברים במחוזות של כפירה מוחלטת, אבל למרות הכל ברגע האמת הוא מבטיח, כמו אדמו"ר, שמי שיניח תפילין ישוב לשלום מהמלחמה. והקדוש ברוך הוא גם קיים את הדברים שלו. למה? כי מי שזכה לגרסא דינקותא לעולם לא יוכל לברוח ממנה. בפרשת הפגישה בין יעקב לעשיו התורה מלמדת אותנו שאסור להתייאש מאף אחד, אפילו לא מעשיו, ואם ממנו אסור להתייאש, אז מילדים שרק מאורעות הזמן משכו אותם אחריהם. לא כל שכן. ועוד נקודה לסיום. אחרי שבנצי התגייס לצבא, הוא הגיע לביקור אצל החזון איש, שאליו הוא היה גם מקורב. החזון איש הרעיף עליו אהבה. לפני שהם נפרדו, הוא נטל את היד של בנצי וליטף אותה. הוא ידע שבנצי יתום, הוא גם ידע שאמא של בנצי נפטרה יומיים אחרי שהיא ילדה אותה, והוא כנראה העריך שלעובדה הזאת יש חלק לא קטן בטלטלה העצומה שפוקדת את הבחור שיושב לידו. איך אמור להרגיש ילד שיודע שאמא שלו נפטרה בגלל שהיא ילדה אותו? בגלל זה החזון איש לא הרביץ בו מוסר, וגם לא האשים אותו בכפירה, וגם לא הטיף לו לחזור בתשובה. הוא רק ליטף לו את היד באהבה, ואז אמר לו החזון איש את המילים האלה. בנצי היקר, אני מבטיח לך, אתה לא תעזוב את העולם לפני שתחזור בתשובה. אתה עוד תחזור, ואז הם נפרדו. שאלתי את אבא של מוישי, והוא באמת חזר, ואבא של מוישי חייך. תגיד אתה אהרון, מי שמלמד ילדים בקיבוץ תנ"ך, כמו שמלמדים בחיידר, ומי שמקים בית כנסת במרכז של קיבוץ השומר הצעיר, זה נקרא שהוא חזר בתשובה? ויהי רצון שיהיו הדברים לעילוי נשמת בנימין בן רחל, עליו השלום. שבת שלום לכם.
פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.